היום כם הצופים, מפגש אקטואליה. אני אליהו בן און, אני שוב שמח להיות כאן בכל שבוע בשעה הזאת באמצעות המצלמה להציג לכם אורחים מעניינים ומרתקים. היום אני שמח להציג לכם את אשת התקשורת העיתונאית לינדה מנוחן. שלום לינדה. שלום וברכה. וברוכה הבאה אלינו, וגם נוסיף מיד לינדה מנוחן עבדל עזיז. נכון. תכף נסביר לצופים שלנו במה מדובר. ובכן, לינדה נולדה בעיראק, הגיעה לארץ ועשתה קריירה גדולה מאוד בתחום התקשורת, גם ברדיו, גם בטלוויזיה הישראלית. הייתה יועצת תקשורת במשטרת ישראל, והיום, זאת הסיבה שאנחנו מזמינים אותך, לינדה, שגרירות דיגיטלית ישראלית בעיראק. צדקתי בהגדרה הזאת. בהחלט. תסבירי, מה את עושה בתחום הזה של שגרירות ישראלית במרחב הווירטואלי הדיגיטלי? בבקשה. לאחרונה משרד החוץ השיק דף שנקרא ישראל בלהג העיראקי. הדף הזה בעצם היה תולדה של תקשורת עם עיראקים רבים שעוקבים אחרי דף הפייסבוק של משרד החוץ בערבית, שנקרא ישראל תתקלם תקלמב שהתרגום? שהתרגום ישראל מדברת בערבית. <הדף>, הדף הזה כבר קיים כשמונה שנים, והוא, ראינו שבמהלך השנים כמות העוקבים העיראקים הולכת וגדלה. דווקא העיראקים. דווקא העיראקים, ומה שמעניין... שהאחוז הזה כבר, קודם כל הם נהיו מקום שני במספר העוקבים uh, שעוקבים אחרי הדף הזה, שיש לו uh, כבר מעל מיליון וחצי עוקבים מכל העולם הערבי, כאשר הקבוצה הגדולה ביותר היא ממצרים. <מח> אבל אנחנו כמובן מאוד מתרשמים מזה שכחצי מיליון עיראקים עוקבים אחרי הדף הזה מתוך מיליון וחצי, כאשר יש פער גדול. בין האוכלוסייה כמובן של עיראק ומצרים. נכון, תשעים 100 שהם... מיליון במצרים נכון. ובעיראק פחות. כן, 30 שלושים מ... מיליון. אז זה מאוד מרשים, אבל זה לא רק המספר מרשים, אלא גם התגובות שהיו על הדף האם, מה שנקרא. <אח> הרבה געגועים ליהודי עיראק באים לידי ביטוי בדף הזה, וגם היחס לישראל. כי אנחנו יודעים... שיהודי עיראק הם ראש גשר לישראל. אבל ראינו שבמשך הזמן האהדה עברה בעצם זחלה מיהודי עיראק לישראלים בכלל ולישראל. והיו בקשות של אנשים שמבקשים לבוא לבקר בישראל, לבוא לנופש בישראל, עבודה זה... בישראל. אבל אנחנו יודעים אם זה עיראקים סונים או שיעים או כורדים כן. או נוצרים. זה מאוד יהיה. מעניין, yeah. כי אתה יודע, פעם שאני חייתי בעיראק עד גיל 20, אף אחד לא היה מודאג מה המין, אם הוא סוני או שיעי. Oh. שנים לא זה ידענו מזה, לא, היה, מי עניין זה. בכלל, לא כן. היה עניין בכלל. אז היום אנחנו יודעים שהרוב העוקבים בעצם הם מכל המינים מכל והסוגים. המידים. כלומר, אין פה לא... השפעה איראנית על השיעים שבאה לידי ביטוי בשאלות לא, עלייך. מה, לא, לא, ממש לא. עיראקים, לא. בני אדם, כמוני, איראק כמוך. יש עיראקים, בהחלט. לא יהודים. זה אנחנו כן, יודעים. לא כן, לא יהודים, נכון. כי אין יהודים. כן, או שיש יש כורדים, יש כן. סונים, שיעים. אז זה הרקע להחלטה לפתוח דף כזה בפייסבוק. תכף את תפתחי ותציגי את זה למצלמה שלנו. כמה באמת תעבורה, כמה מה שנקרא פעילות יש בדף הזה. כן, טוב, אנחנו חוזרים לדף החדש הזה, הצעיר. שרק ש... נולד ש... לפני חודשיים. <laughs> שנולד לפני פחות מחודשיים. יש לו כבר כ-40 אלף עוקבים, אבל יותר ממה שהעוקבים, מה שמרשים עוד יותר לדעתי, זה התגובות. התגובות הרבות והאוהדות ביותר. Mm -hmm. רק לחשוב שאנחנו לא זוכים... ולו באחוז מהתגובות האלה, מהרצות השכנות, <אח> תגובות כל כך חיוביות. ולכן <אח> אני מאוד מתרשמת. <אח> ועוד נקודה, כן. שבעצם <אחוז, <אחוז, אחוז התגובות הוא מאוד גבוה. כי אתה, אם זה לא מעניין אותך ולא אכפת לך, אתה פשוט לא, לא חייב להגיב. בדף הפייסבוק, ואנחנו רואים כאן אינגייג'מנט מאוד גבוה. והוא מופיע עם שמו, תמונתו. ורוב האנשים מופיעים בזהות האמיתית שלהם, מה שלא קורה בדף הגדול יותר, כי הרבה, אנחנו יודעים שהרבה ערבים יש להם הרבה זהויות בדף הפייסבוק. אולי פיקטיביות גם. פיקטיביות, <ש> ברור. ברור. <ש> פיקטיביות. Uh, אז אבל 40 אלף הוא... עשו לייק על הדף הזה, שהוא השגרירות הדיגיטלית הישראלית בבגדד, בעיראק. כתוב בלהג עיראקי, כלומר, שפה ערבית ספרותית, אבל עם דגשים עיראקים? יש כזה דבר ב... בשפה הערבית? טוב, העגה העיראקית היא עגה בפני עצמה. כן. זאת אומרת, והעגה היהודית העיראקית נחשבת להכי... קרובה לעגה שהיו משתמשים בה בתקופה הבאסית בכלל. Mm -hmm. ודווקא אצל היהודים הלהג השתמר, כי כפי שאנחנו יודעים, היהודים הם חברה סגורה. Mm -hmm. וגם עיראק הייתה, בעצם נפלה קורבן להרבה פלישות, ולכן אצל היהודים השפה, הרבה מאפיינים מהתקופה ההיא השתמרו בשפה. אבל לעצם העניין, לגבי ה... השפה בלה העיראקי. אנחנו בעיקרון משתמשים בפוסטים שלנו בשפה ספרותית, אבל גם מגניבים ביטויים, uh, מילים, מילים וביטויים yeah. מהלה העיראקי המוסלמי. אולי לינדה תרים באמת באמצעות הטלפון הנייד שלך את, כן. ה, את העמוד, ונקרא איזה דוגמה אחת כן. סמלית, שמסבירה לצופים שלנו מה קורה אונליין, ממש כאשר את... קוראת את ההודעות שאת מעלה לרשת ומקבלת תגובות. בבקשה. כן. אני קודם, אני אראה לכם פה כן. את העמוד, ככה התגובות. כן, תחת אולי תראי את זה למצלימה נחזור, עוד רגע ותקריא לנו הודעה אחת. תכף אנחנו נחזור לזה. כן. אנחנו פה הראינו, התגובות האלה, בעצם... לפוסט שמראה את חוף תל אביב ומראה את היופי של חוף תל אביב. אז תראו מה, מה הציבור אומר. ציבור הערבי העיראקי, העיראקי נגיד שוב לצופים שלנו. כן. עיראקי כותב, אטמנה הונק דיפלומסיה ונוספר ישראל כסויח. אני מאוד מקווה שתהיינה, שיהיו בינינו יחסים דיפלומטיים, ונישא לישראל כאורחים. הוא כ... אומר את שמו גם? כ... כן, גם את שמו, כתיירים. כן, כן. עוד אחד כותב, הלוואי ויהיו עוד טיולים כאלה לתיירות ונגיע לישראל. בקיצור, בעיקר רוב התגובות... בעיקר גברים, בעיקר גברים, או שלא? כן, לא... אנחנו כן. הרוב זה גברים, זה בכל ה... דפי העודי. הפייסבוק של משרד החוץ והערבית, זה באמת הרוב הם... כן. מה, מה את למדה, לינדה, מהתגובות האלה שאת מקבלת כל יום באמצעות הטלפון הנייד הזה מהחברים העיראקים האלה, הלא יהודים שעוקבים וכותבים את דעתם? מה את למדה? תראה, אני, אנחנו קודם כל למדים שהעיראקים... עברו טראומה, ששינו את העמדה שלהם. אני תיארתי את זה כרעידת אדמה, מה שקרה לדעת הקהל העיראקית. אנחנו רואים את זה בהרבה פרמטרים. בגלל סדאם חוסיין? לא, זה לא רק. קודם כל, עיראק עברה טראומה. העיראקים מאמינים שמאז שהיהודים גורשו ועזבו, הלכה הברכה מעיראק. לא נשארה ברכה. אני בהתחלה חשבתי אולי זה רק עניין מיסטי, אבל ככל שחשבתי על זה, בעצם זה גם, זה גם עניין אמיתי. כי כשהיו היהודים, הכלכלה פרחה. אנחנו יודעים כמה היהודים פעלתנים. היהודים, כשהגיעו האנגלים, היו הראשונים להתגייס למוסדות, ה... <coughs> למוסדות השלטון, לכל משרדי הממשלה, כי ידעו אנגלית וצרפתית. והם בעצם תרמו תרומה מכרעת לקידום עיראק שמספרם... המודרנית, על אף שמספרם, שמספרם לא היה גדול. לא היה גדול 130 אלף. נכון, אבל אנחנו נזכור שבתחילת המאה, בסביבות 1925, מספר היהודים היה יותר מרבע מ... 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 מאוכלוסיית בגדד. בגדד, עיר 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 כן. בירה. וכידוע, כמו בתל אביב, כל הדברים החשובים מתנהלים כן. שם, אז גם בעיראק, כן. מבגדד התנהלו. זאת אומרת שהעם העיראקי שחווה טראומה, גם מלחמת איראן, עיראק, שמונה שנים מ-80 עד 88, ומאות אלפי קורבנות ושבויים, ואחר כך סדאם חוסיין, והמלחמות, גרמו לה לשנות את דעתו כלפי היהודים ומדינת ישראל? תראה, זה נכון מה שאתה אומר, אבל בנוסף, אנחנו אומרים שיש גם נוסטלגיה. געגוע לימים האלה, ימי הזוהר של עיראק, יש פתגם עיראקי שאומר... שירה לך, סקור את ימי החתונה שלך. <laughs> וימי החתונה פעם היו שבעה ימים כן, לפחות. ותמיד משמחים. בוודאי. כן, ותופים כן, ו... <laughs> וגם ההחלטה. כן, אז, אבל אז... עוד רגע. כן. אבל בנוסף באמת לגעגוע הזה, גם יש הזדהות מאוד מפתיעה עם ישראל בנושא הטרור. יש... יש איזו מחשבה שחוזרת ובאה לידי ביטוי אצלנו uh, הרבה פעמים, גם בדף הגדול יותר, ישראל מדברת בערבית, uh, שבעצם הפלסטינים תרמו לכך uh, באופן, מכריע, באופן מכריע שיגיעו אנשים שיפוצצו את עצמם, מחבלים בתוך עיראק. ולכן הם סולדים, תראה עיראק מאוד סבלה ועדיין סובלת מפיגועי טרור והם מאוד מזדהים עם ישראל. דבר נוסף, אין בעצם לעיראק לא, סכסוך גבול עם ישראל, אין להם איזה סכסוך עם ישראל. לא רק זה, יש אנחנו רואים היום חרטה מאוד גדולה על כל מה שעשו ליהודי עיראק כל הסבל שגרמו ליהודי עיראק, וחלקם אף מדבר על פיצויים ליהודי עיראק כדי שיחזרו לעיראק. ברור שזה לא... כן. Uh, טוב, uh, אז זה הרקע אבל... שמסביר לצופים כן. את ה... גישה, את האהדה, את התגובות. כן, לאתר אבל יש גם עוד עניין. כן. עוד עניין, היום הם רואים ישראל כל כך מצליחה בכל כך הרבה תחומים. סטארפט-אפ ניישן? Uh, מדינה שרצה קדימה בעולם. בהחלט, וגם בנושא החקלאות, שהיום עיראק כל כך סובלת מחסור במים בנהר החידקל, שאני יום אחד כתבתי איזו תגובה. בפרטי, שאני מתה להגיע לחידקל ולאכול את הדג המפורסם, סמק מזגוף. שמה פתאום ילדה. כן, כן. שצולעים אותו על האש על, <אח> בחוף. כן. אז מישהו כתב לי, תדאגי להביא גם את הדג איתך. אין דגים, <laughs> המים לא טובים. <laughs> כן. הדגים הלכו. הלכו. Uh, אז כל אז הדברים האלה, אז גם כל הדברים האלה, האלה יש הערצה ואהדה לישראל, אין סכסוך, למה שלא נקדם את הקשרים עם המורים באופן לא פורמלי? כן. כי הם גם מצפים שישראל uh, תתרום מהידע שלה, מהניסיון שלה כן? בכל כך הרבה תחומים, כי עיראק באמת זקוקה לכל הידע הנפלא שיש בידי ישראל, והם מאמינים שעל ידי שיתוף פעולה, Uh, ומול האיבה האיראנית, כמובן, אנחנו לא, לא נשכח שהם חרדים מההשפעות של המדינות הזרות, שכל אחת חותרת uh, לנגוס מעיראק, שהיא הייתה המדינה הכי מוצלחת. באזור, ואיך הפכה היום למדינה שגנבו לה את הכל, גם את המים. גם את המים, ואין לה אפילו. צופים יקרים, אנחנו מארחים באולפן את לינדה מנוחין, אשת תקשורת, עיתונאית, יועצת, שמקימה ומריצה בזמן הזה את האתר של השגרירות הדיגיטלית במל"ג העיראקי, לאזרחים העיראקים הערבים שרוצים בקשר עם ישראל. הסיפור שלך באופן אישי הוא מרתק לדעת, עזבת את עיראק בשנות ה-70, בעצם נמלטת בתור סטודנטית צעירה לכאן? כן. אני הגעתי למסקנה, בעצם אחרי 67' הורה מאוד ליהודים. הממשלה העיראקית בתור נקמה מהתבוסה שלה במלחמת ששת הימים, ובעצם מה... מהניצחון המוחץ של ישראל. פשוט אנשים הלכו עם ראש באדמה. אז הדבר הכי פשוט היה להתנקם ביהודים, מעצרים, חיסולים. כמה יהודים היו בשנך, בתקופת כן. 67', 8 בירארי? ב-67' היו כ... נאמר... כמה אלפים? ארבעת אלפים, חמש מאות. כי המסה הגדולה באה בחמישים ואחת הארץ. לא, גם אחרי המסה הגדולה okay. המשיך הטפטוף okay. לצאת מעיראק, המשיכו לצאת. אז היו okay. כמה אלפים שסבלו okay. מדיכוי של השלטון העיראקי. בהחלט, <אחל> תראה, הם ראו בדוגמה הנאצית דוגמה לחיקוי. <אחל> ו... מה שהציל אותנו, הדבר האחד והיחידי, שדווקא המופתי המוסלמי של בגדד לא היה מוכן לשתף פעולה עם הממשלה העיראקית, לשים אותנו בגטו, כפי שעשו הגרמנים הנאצים. Okay. אז התחילו, ניתקו טלפונים, היו איסורים. רבים. למשל, אם יש לך כסף בבנק, אתה לא יכול למשוך יותר מ-100 דינאר. זה כסף שלך, אבל אתה לא יכול למשוך. אין מכירה של רכוש בכלל, לא אדמות, לא כלום. Uh, התחילו, סירבו לקבל יהודים לאוניברסיטאות. כל, צריכם, כל עמנ זה אחרי מלחמת ששת הימים. כל זה שורה של צעדים נגד יהודים. וזה גרם לך להחליט שאת בורחת מעיראק בעצם. תראה, אני מבחינתי הייתי צעירה. לא היה לי עתיד בעיראק, למרות שאחרי שנה של צירוב, בשנה השנייה, אחרי שדעת הקהל העולמית בעצם uh, התחילה להפנות את הזרקורים אל מצבם של יהודי עיראק, אז ממשלת עיראק רצתה קצת לשפר את הדימוי שלה uh, בעולם, אז התחילו לקבל כמה יהודים, ולאו דווקא ל, לא. או לחוגים או לאוניברסיטאות שאנחנו בחרנו בהם. אז אני אומנם הייתי סטודנטית, והייתי סטודנטית באוניברסיטה, אבל עדיין אנחנו כקבוצה של יהודים שהיינו באוניברסיטה, למדנו בעצם ביזנס uh, אדמיניסטרשן. Uh, מנהל עסקים. מינהל uh, עסקים. עדיין הפחד עטף אותנו. זאת אומרת, היינו תמיד מאוד זהירים לא להגיד מילה יותר מדי. ידעו שאתם יהודים אבל. ידעו שאנחנו יהודים. תראי, היו יחסים מאוד יפים. אבל עדיין בימים, ביום ירושלים, בימים לאומניים כאלה, אנחנו פשוט הידרנו את רגלינו מהאוניברסיטה עד כדי כך. אני כצבר ירושלמי מנסה לדמיין את עצמי בנעליך ולא מצליח לדמיין מציאות כזאת. זה באמת קשה מאוד נראה לי. נמלטת ואביך יעקב שהיה עורך דין בעצם נעלם ככל הנראה רוצה להורג את ילדי השלטון העיראקי. כן. יש איזו התפתחות בשאלה מה קרה לו. תראה, שאני... את השאלה הזאת בעצם אני לא העסקתי בה את עצמי שנים, קברתי אותה. ורק אחרי פלישת הכוחות האמריקאים לעיראק ב-2003 פתאום אני מצאתי את עצמי, אצלי עיראק הייתה בסלון כל יום, כל יום, והייתי חייבת כאילו לפתוח את <מח> התיק הזה, <מח> התיק שהסתרתי אותו כל השנים האלה ולא דיברתי עליו. והתחלתי לחפש את העקבות של אבא שלי, ואפילו חשבתי בעצמי לעשות סרט על הנושא הזה כשנפגשתי עם המון עיראקים שחיים בחו"ל, שנמלטו מסדאם חוסן, וגם נחשפתי אז לה... אז התחיל האינטרנט, ואחרי האינטרנט התחילו הפרסומים, ולשמוע בעצם עדויות של עיראקים שכל כך סבלו מנחת שלטונו של סדאם הסנט, אני הייתי בהלם מזה. כי אני הייתי שקועה באבל הפרטי no. שלי, ולא חשבתי על כמה באמת עוד אנשים. אז, אז בנושא הזה, לצערי, למרות שהרבה אנשים נרתמו לעזרתי, עוד לפני הסרט הדוקומנטרי, הסרט האמת, שעשה דוקי דוק דרוק, כן. צל בבגדד, עוד לפני הסרט, אנשים ממש ניסו לעזור לי. אבל לא נשכח, לא התגלה שום דבר חדש. תראה, כאילו הסיכויים באמת הם קלושים מהסיבה הפשוטה, שאומנם יש חופש ביטוי בעיראק היום, יחסית גדול מאוד למדינות אחרות. אבל עדיין, כל אלה שהיו בתקופת הבאת, אין להם מוטיבציה כן. לבוא ולפתוח את התיקים אבל האפלים. אבל תיאורטית, יכול להיות שיבוא איזה מישהו שיגיד, אני הייתי הסוהר של אביך, לא עלינו, אני גם פגעתי בו, ואז תדעי את האמת בצורה מדויקת. Uh, תראה, זה אני... זה יכול להיות דבר כזה, זה קרה בשנת 70 פלוס, כלומר לפני כן, 45 שנה. 72, כן, זה 72, כן. אבא שלי נעלם בדיוק ערב יום כיפור. תראה, אני מאוד מתקשה שזה יקרה. Mm. אני אפילו פרסמתי uh, מודעות בעיראק uh, עם <תשעת> מספר... שאת מחפשת. שאני מחפשת את אבא שלי, עם מספר אמריקאי, מי שרוצה להתקשר וזה, וגם הייתי מוכנה לשלם פרס על זה, אבל זה לא <תשעת> קרה. לא <תשעת> הצליח. זה לא הצליח, אבל אתה יודע, כל כן. יום מביא איתו תקווה חדשה. אז אבא שלך, נכון, הוא גיבור במונחים של העם היהודי ושל אסיר ציון בכל ההיבטים האלה שלו, זאת עובדה שאת עלית לארץ והצלחת כאן. לינדה, דיברנו על הסרט, תגידי עוד מילה, הסרט הזה בעצם מספר את סיפור חייך. כן, הוא אמנם מתמקד באמת בסיפור האישי שלי, שהתעוררתי לחפש את אבא שלי, אבל... במקביל, אני מנסה גם לאחות את הקרעים שלי עם העיראקים. כי סך הכל, כל התקופה הזאת, אני רק התמקדתי בעצם בכאב. וזה היה בפעם הראשונה שאפשרתי לעצמי לפתוח את הערירה ולראות את החיים היפים גם שהיו בעיראק. כן. או בעוד שהיינו צעירים וחיינו חיים כל כך טובים. אז כן. היו גם פרקים יפים. היו גם פרקים... מאוד יפים, ויש גם אנשים מאוד טובים, גם היום, שפונים אליי ומבקשים לעזור לי, בכל צורה שהיא. כן. אז, אז בעצם הסרט גם פתח צוהר על היחסים שאני מנסה לבנות את הגשר הזה. מפגשים עם עיראקים בכל העולם, שיחות. וזה מאוד מרגש אותי. <coughs> <coughs> ובעצם כל המפגשים האלה, גם את הסרט שהקרנתי בהרבה מקומות בעולם, באירופה, מול עיראקים. והרצאות מול עיראקים גולים. יודע, מול עיראקים כן. גולים. כן. ואני פתאום התחבר לי שיש כל כך הרבה אנשים שסבלו כמונו, כן? והם לא יהודים, והמספרים כמובן גדולים בהרבה, ברור. שמשפחות שלמות נעלמו. כן. בלי שהקרובים ידעו דבר וחצי דבר עליהם. שלטון אימה בהקשר הזה. ואני רוצה עוד פרק מעניין. את נסעת לרבת עמון, בירת ירדן, כדי להשתתף בבחירות הכלליות שאפשרו לנציגים עיראקים, או תושבים עיראקים לשעבר, להצביע. מה קרה בנסיעה הזאת, ספרי? היה לך דרכון ישראלי ועדויות שאת ילידת עיראק. עם זה ניגשת לאן? כן. תראה, לפי הבדיקה שאני עשיתי, הייתי צריכה שתי תעודות פלוס, פלוס דרכון זר. היה, זאת הייתה ההגדרה למי שכשר להצביע. בקלפי ברבת עמון. בקלפי המון. ברמת עמון. כן. אני בחרתי שכונה מאוד יוקרתית. שאני, כי כבר ביקרתי באמ"ן וידעתי שהשכונה הזאת מאוכלסת עיראקים. כן. ומה שקרה, שהכל היה מאורגן, חוץ מדבר אחד, היה לנו מפיק ירדני שלא דאג לאישור. אישור, כי כידוע לך, כל עיתונאי, אם הוא רוצה להיכנס לקלפי, צריך אישור כן. ביום הבחירות. אז הגענו ללא אישור וניסינו... עם צוות. עם כן, צוות, כן. וניסינו בכל זאת לעשות משהו, והלכתי להצביע. הצגתי בעצם את הדרכון הישראלי ואת התעודה שהייתה לי תעודה של אוניברסיטת בגדד, ותעודה של בגרות גם עיראקית מקורית, לא צילום, אבל זה לא היה מספיק. אז מסתכלת עליי האחראית בקלפי, והיא אומרת לי, מסתכלת על הדרכון הישראלי ככה, והיא לא מאמינה. היא אומרת לי, יש לך דרכון אחר, כי הדרכון הזה לא מקובל אצלנו. והיא עיראקית שישבה בוועדה הזאת, היא והיא עיראקית שישבה בוועדה, ואחרי זה העניינים הסתבכו, כי מי שנכנס עם מצלמה זה היה עיתונאי סורי שעובד ברויטרס, שהוא צלם סטילס, והוא הציע את עזרתו, והשקר נחשף. שהאיש הזה בעצם פתאום חברת הוועדה מסתכלת, היא אומרת לו, אבל כתוב לך שאתה צלם סטילס, איך אתה מחזיק מצלמת וידאו. אם היית מצליחה להצביע, זה עניין סמלי או יותר מסמלי בעינייך? לא, זה בעצם היה עניין סמלי. זה היה עניין כאילו, זה היה התגרות. בעצם אני נאלצתי לברוח, לא נהניתי משום זכויות. גזלתם מאיתנו את כל הזכויות. אני, אני את רכושך וכל מה שקשור בזה שם. כן, וכל מה שקשור. היא <אח> ידעת למי את רוצה להצביע? וידעתי באמת למי אני רוצה להצביע. באיזה מפלגה עיראקית. כן, היא זכתה באמת? היא זכתה? מפלגה באמת? היא זכת? לא, כי היא הייתה מפלגה שפויה. כן. ומי שעמד בראשה בעצם הגיע לארץ. כן. אני חושבת זה היה... ב-2010 זה היה. כן. הוא הגיע לארץ, נאם בוועידה של... Uh, פה, לא, בישראל. קודם, פה בישראל. כן, פה כן. בישראל, באוניברסיטה. ברור. אבל אני... אני רוצה לשאול אותך, את אופטימית לגבי האפשרות שיום אחד, כמו מצרים, כמו ירדן, יהיה לנו באמת שגרירות אמיתית בבגדד? זה אפשרי? תראה, קודם כל, אני יכולה להגיד לך שהלך הרוח בעיראק, ואנחנו יודעים ששלום אמיתי זה בין עמים ברור. ולא בין ממשלות, אז אנחנו רואים הלך רוח. שממש נוטה לכיוון הזה, וזה הולך ומתגבר, ולכן אני לא יכול מופתעת. יכול להיות שבחיינו עוד נזכה עם כן, ההתפתחות הזאת. כן, אני כן מאמינה שעוד בחיינו אנחנו כן. נזכה לראות שגרירות אמיתית, ישראלית, בבגדד. כן. ואולי אפילו אני אהיה שגרירת ישראל בעיראק, זה החלום. וואו, בכלל זה יהיה סגירת מעגל שלינדה תיסה להיות השגרירה שלנו בבגדד. בינתיים את איתנו בירושלים ואנחנו שמחים על כך. תודה רבה שבאת אלינו לאולפן שלנו, מפגש אקטואליה. צופים יקרים, לינדה מנוחין, תעקבו אחריה בפייסבוק ותראו איזה דברים מעניינים וחשובים היא עושה יחד עם הצוות. תודה רבה לאורחת היקרה באולפן, תודה רבה לכם הצופים, מפגש אקטואליה, אני אליהו בן הון, שלום רב.